אוקיי, אז ערב טוב וברוכים הבאים לכולם, לכל מי שנמצא כאן איתנו, לכל מי שנמצא בפייסבוק לייב, בקבוצה שלנו, יוצרים קהילה כלכלית שיתופית. שמי אילנית בן אקסס, אני אציג את עצמי בקצרה, ואז אני אפתח מצגת, אני כבר במקביל עושה את זה, ואז אנחנו נצא לדרך, חברים. אז רגע אחד. אז לטובת באמת מי שלא מכיר אותי, אני אציג את עצמי, ואז ניכנס לעניין שלשמו התכנסנו, אני רואה הרבה חברים כאן. אני השתקתי אתכם, אוקיי? זאת אומרת שאם מישהו יוצא בסוף לשאול שאלות, אתם מוזמנים, ואפשר לכתוב בחלון הצ'אט, יש חלון צ'אט למטה, אתם יכולים לכתוב שם, ואני מבטיחה לעשות השתדלות לענות על כל השאלות. אז אני אחזור על זה, שמי אילנית בן אקסס, אני עוסקת באימון והתפתחות אישית כבר 14 שנים, אני עוזרת לאנשים להגשים את החלומות שלהם, לייצר הצלחות בחיים שלהם, לפרוץ את אזור הנוחות, להאמין שהכל אפשרי, ובעצם ליצור שינוי כל אחד בתחום שהוא רוצה, אני עובדת גם ברמה העסקית וגם ברמה האישית עם אנשים. לחברת אריק, שזה המיזם שאתם הולכים לשמוע עליו הערב, אני הצטרפתי לפני כמעט שנתיים, וזו אחת ההחלטות הכי מבורכות שעשיתי בחיים שלי. אז מי מכם שככה הוזמן לתוך הוובינר הזה, אני קודם כל אומרת לכם כבר מראש, שאתם הולכים להודות למי שהזמין אתכם להצטרף כאן ולהקשיב לנו. אני כן רוצה להזמין אתכם רגע לפני, אם אתם לא יודעים בכלל במה מדובר, אני הולכת לתת לכם ממש סקירה כללית. זאת אומרת שאחרי הוובינר הזה, תהיה לכם תמונה מאוד רחבה, אוקיי, ועדיין יהיה עוד מה לשאול בטוח, אבל תדעו לפחות במה מדובר. ורגע לפני שאני מתחילה, אני מזמינה את מי ששומע באמת על המיזם בפעם הראשונה, חברים, לשים את כל מה שהכרתם עד היום, לשים בצד, אוקיי? מאוד מאוד חשוב שבאים לשמוע על משהו חדש, לבוא עם תודעה שהיא נקייה, עם תודעה שהיא ריקה, אפילו עם עולם מחשבה באמצע, וואו, זה דומה לזה, וזה מזכיר לי את המשהו ההוא, אוקיי? שימו את זה בצד, כי זה באמת לא דומה לשום דבר. לא למשהו שהכרתם, ולא למשהו שאתם יודעים. אז מאוד מאוד חשוב לי להגיד את זה, כי ככה בעצם אתם תוכלו לתת לעצמכם את ההזדמנות האמיתית לקבל את כל האינפורמציה. אז כמו שאתם רואים, אנחנו כתוב על השקף, יוצרים קהילה כלכלית שיתופית, אני עוד מעט ארחיב את ההסבר מה זה קהילה כלכלית שיתופית, למי שמכם לא יודע. אבל לפני כן אני רוצה לדבר קצת על התקופה שאנחנו נמצאים בה. אוקיי, תקופת הקורונה, משבר הקורונה, כל אחד קורא לזה בשם אחר, אבל כמו שאתם רואים, הנתונים שהם כבר כמעט לפני חודש, הם אפילו קצת עלו, מספר המובטלים הוא למעלה ממיליון אנשים במדינת ישראל. בעצם אנחנו כולנו בחודש וחצי האחרונים, התעוררנו למציאות חדשה, אוקיי? מציאות שאף אחד מאיתנו לא הכיר, לא ידע, לא שמע, לא היה לנו מושג איך נתמודד עם זה, עדיין לחלקנו אין מושג איך מתמודדים עם תקופה שכזאת, ועדיין, אוקיי, יש פה גם, תכף אתם תראו, יש פה גם הזדמנות בתקופה הזו. אז באמת מעולם מדינת ישראל לא ראתה שיעורי אבטלה בגובה כזה, גם בעלי עסקים ובעלי תפקידים בכירים, מוצאים את עצמם, אוקיי, מחוסרי עבודה היום, משרדים, חנויות, נדלן מסחרי מאבד מהשווי שלו, מכיוון שעסקים סגורים, אז גם מי שיש לו נדלן מסחרי מאבד מהשווי שלו. מקצועות נעלמים, אוקיי? יש הרבה מקצועות שנעלמים, וזה לא מגמה של התקופה הנוכחית, זה מגמה של השנים האחרונות, אוקיי? יש כל מיני סוגים של מקצועות שנעלמים ועוד ייעלמו בהמשך. מי מכם שכבר שם לב, אוקיי? יש הרבה פחות קופאיות, אוקיי? אפילו בסופר אתם רואים שיש גם קופות אוטומטיות. בנקים עוברים לעבוד אונליין, יש בנקאים אונליין ופחות פקידים בבנק, פחות נהגים, פחות מחסנאים, הכל עובר לאוטומציה, אוקיי? אז יש הרבה מאוד מקצועות שנעלמים ויעלמו בהמשך. ולא שאני רוצה להיות נביאת זעם, אבל השיקום מהמשבר הזה, חברים, וחלקכם יודעים, כי כל היום מדברים על זה, הולך להיות ארוך מאוד, אוקיי? הולך להיות ארוך. יחד עם כל משבר, כמו שאני תמיד נוטה לומר, עם כל משבר יש גם הזדמנות, אוקיי? זה לא רק משבר. יש הזדמנות, למה? כי יש הרבה דברים שמתפתחים בתקופה הזאת. יש עלייה משמעותית בפתרונות לעבודה מהבית.
אנשים יותר ויותר מחפשים ויותר ויותר פתרונות השוק מציע. עכשיו, לא שיש המונים, אבל יש יותר פתרונות. אנחנו רואים שיש יותר, בעיקר שיווק דיגיטלי בימים האלה. אני חושבת שהמרוויח העיקרי אחרי רמי לוי זה בעצם החבר'ה שפיתחו את זום. כי אתם רואים מה קורה, אנשים שלא ידעו בכלל שקיים זום, פתאום היום משתמשים בזה, וזה הפך להיות חלק מהחיים שלנו. השיווק מפה לאוזן גובר על הפרסום. היום יותר ויותר אנשים, אוקיי, מקשיבים להמלצות מפה לאוזן. זה לא קשור רק לתקופת הקורונה, אבל גם לתקופה הזאת, ובעצם מהפכת הכלכלה השיתופית צומחת. תכף נראה מה זה אומר. יש לכם כאן על השקף צילום מאתר כלכליסט, שזה פורסם ב-24 למרץ, ממש לפני קצת פחות מחודש, שכלכלה שיתופית עדיפה בזמן משבר פיננסי. אוקיי? ואתם יכולים לראות מה זה כלכלה שיתופית. זה בעצם כלכלה הנשענת על טכנולוגיות מתקדמות, שמצליחות לייצר קהילה של לקוחות שמעורבים רגשית, אוקיי? עם המוצר או עם השירות שהם מציעים, ולכן היא עמידה יותר. בפני זעזועים שמרסקים את ענפי הכלכלה המסורתיים, ואנחנו רואים שיש הרבה מענפי הכלכלה המסורתיים שמתרסקים, אבל מי שנמצא בכלכלה שיתופית, אוקיי, העסקים האלה יותר שורדים ומחזיקים. יש לכם כאן כמה כותרות שאני לא אקריא לכם את הכל, אוקיי, אתם יכולים לקרוא יחד עם זאת את דווקא את הכותרת האחרונה, אני ככה אגיד, הכלכלה השיתופית מייצרת אמון בין זרים בעולם טכנולוגי וקפיטליסטי מנוכר ומסוגר, היא מחברת את הלקוחות דרך אלמנטים חזקים שמייצרים קהילה. עכשיו, אתם יודעים מה זה כלכלה שיתופית, אתם רק לא יודעים שקוראים לזה. וכאן ריכזתי לכם פה, יש לכם פה בשקף, מעט מהמותגים, אוקיי, שעובדים בכלכלה שיתופית. מי מאיתנו בימים כתיקונם לא נכנס לרכב ומפעיל את Waze? Waze זו כלכלה שיתופית, בעצם כל הנתונים שאנחנו מקבלים מ-Waze, זה בני אדם, אוקיי, זה קהילה של אנשים שמעדכנים בדרך, וככה כולנו יודעים מה קורה בכבישים. זה כלכלה שיתופית. אנחנו מכירים את אובר, למי שהסתובב בעולם, היום כבר לא מזמינים מונית רגילה, עוצרים אובר, מזמינים מהאפליקציה. אנחנו מכירים את Airbnb, אוקיי? אנחנו מכירים כולם את eBay, את אמזון ועוד אתרים ענקיים ברשת, שהם גם עובדים על כלכלה שיתופית. תכף נבין איך. ויש תעשייה ענקית שנקראת Network Marketing, או ארגון השיווק הישיר בעולם, שבעצם המיזם שלנו משתייך לתעשייה הזו, וזה יובר לכם יותר בהמשך. אז כמו שהזכרתי את המותגים קודם, אז לחברת הנסיעות הגדולה בעולם, אוקיי, שאנחנו מדברים על אובר, אין כלי רכב אחד בצי, אוקיי? זה הכל מכוניות, רכבים פרטיים של אנשים, שעובדים עם המכוניות שלהם, והחברה בעצם מרוויחה מזה, וכולם מרוויחים ביחד. לחברת האירוח והתיירות הגדולה בעולם, אין חדר אירוח אחד, ואנחנו מדברים על Airbnb, אנחנו מדברים על אתרים כמו Booking, כמו Hotels.com, אוקיי, כל האתרי תיירות האלה, אין להם חדר אירוח, אבל הם מקדמים את הפעילות הזאת, וזה כלכלה שיתופית. בשנים האחרונות אנחנו רואים יותר מרחבי עבודה משותפים, כמו WeWork ודומיהם, יש הרבה מותגים היום כאלה, שבעצם אנשים, במקום לזכור משרד, חולקים מרחבי עבודה משותפים. ויש פה נתון מאוד מעניין, שהוא אפילו נכון ללפני הקורונה, אוקיי? זה נתון שמדובר בארצות הברית, למעלה מ-70% קונים היום, עושים את הקניות שלהם ואת הסידורים שלהם אונליין, עושים את זה ברשת. עכשיו, אני חייבת לומר לכם שזה אמנם בארצות הברית, בישראל אנחנו די מדביקים את הקצב. אז זה גם כן נתון שמאוד מאוד חשוב להכיר, בהמשך למה שאני הולכת לספר לכם. אז אני בעברי, אוקיי, עבדתי כמובן הרבה שנים כשכירה, וכבר 14 שנה אני עצמאית. אבל כשעבדתי כשכירה, אני ניהלתי את מערך השיווק והפרסום של MSN ישראל מבית מייקרוסופט. ואני זוכרת שבזמנו אמרתי לעצמי, איך אני בעצם יוכל לצאת לחופש כלכלי? איך אני אגיע למצב שאני אצר מספיק הכנסה, שאני יוכל לצאת לחופש כלכלי? ולא הייתה לי תשובה, וחשבתי לעצמי, שאם יום אחד אני אפוך להיות עצמאית, ואני ארוויח יותר כסף על שעת עבודה, אז אולי זה בעצם מה שיגרום לי לצאת לחופש כלכלי. כשהפכתי להיות עצמאית, גיליתי שזה ממש לא כך, ובאותם ימים נחשפתי לספר מדהים, שנקרא 90,000 שעות, מי מכם שלא קרא אותו, אני ממליצה בחום לקרוא אותו,
ובעצם הוא מדבר כאן, מי שכתב את הספר, אדם בשם רודני גרין, הוא חקר את עולם העבודה בעולם המערבי, את שוק העבודה בעולם המערבי, והמחקר שלו אומר בעצם שאדם עובד בממוצע 40 שעות עבודה בשבוע. הוא הכפיל את זה ב-50 שבועות בשנה, הוא הוריד שבועיים לטובת חופשים, והוא הגיע ל-2,000 שעות עבודה. הוא הכפיל את זה ל-45 שנים, אוקיי? בהנחה ויצאנו לעבודה בגיל 20, עד גיל פרישה, אוקיי? והוא הגיע למספר של 90,000 שעות. הוא הכפיל את ה-90,000 שעות בכל סכום שאתם רוצים, אוקיי? כמובן, ממוצע שאנשים מרוויחים פר שעת עבודה, גם אם הם שכירים וגם אם הם עצמאים, אוקיי? והוא גילה שאי אפשר להגיע לחופש כלכלי עם הנתון הזה. עכשיו, מי מכם ששכיר, אוקיי? תכפילו את הגיל שלכם, אוקיי? אני סביר להניח שרובנו כאן לא בני 20, אז תראו עוד כמה שנים יש לכם לעבוד עד גיל פרישה, תכפילו את מספר השעות שנשאר לכם לעבוד בחיים, תכפילו את זה במה שאתם מרוויחים היום, את השכר הממוצע היום במשק, או אם אתם עצמאים, אפילו אם אתם מרוויחים 200 שקל לשעה או 500 שקלים לשעה, ותראו שאתם לא מגיעים לחופש כלכלי. כשאני נתקלתי בנתון הזה, זה היה איזה סוג של mind blowing, אמרתי, אוקיי, אז מה עושים? מה עושים? אם בתור שכירה אני לא יכולה לצאת לחופש כלכלי, וגם בתור עצמאית אני כנראה לא אגיע לחופש כלכלי, אז מה עושים? ובאותם ימים לא ידעתי, ואפילו גם לא ידעתי שאני לא יודעת שיש דרך כזו, ובסופו של דבר הגעתי לתעשייה הזו שאנחנו מדברים עליה היום, דרך חבר שבעצם פנה אליי. אבל עוד מעט נרחיב גם על זה, אבל בעצם אם תסתכלו, מרבית בני אדם שעובדים כשכירים או עצמאים, בעצם מוכרים את הזמן שלהם, הם מחליפים זמן בכסף. בין אם הם מרוויחים משכורת כשכירים, ובין אם הם עובדים כעצמאים. הם בעצם בתמורה לזמן שלהם, משלמים להם על הזמן. וזה 95% מהאוכלוסייה. 5%, אוקיי, אלה יזמים ומשקיעים, שהם בעצם קונים זמן. מה זה אומר? יש שני דברים בעולם שאנחנו יכולים למנף. אחד זה כסף, והשני זה זמן. מה זה אומר למנף כסף? אם יש לי עכשיו 2-3 מיליונים בצד, אני יכולה ללכת לקנות איזשהו נכס נדלן, לאו דווקא בימים אלה, כי היום לא, אנשים לא ממהרים לקנות נדלן, אבל בהנחה וקניתי עכשיו דירה להשקעה, אוקיי? מינפתי את הכסף. אני אקבל כל חודש הכנסה פסיבית של שכירות על הנכס. אבל זה בהנחה ויש לי את הכמה מיליונים האלה בצד כדי לקנות נכס. למרבית האנשים, בטח לא בתקופה הזאת, אין כמה מיליונים בצד כדי ללכת ולהשקיע בנדלן. ואז החלק השני מדבר על יזמים, שבעצם מזהים הזדמנויות עסקיות, והם ממנפים את הזמן שלהם. ואיך ממנפים את הזמן? על ידי זמן של אנשים נוספים. ותכף ניכנס את זה קצת יותר לעומק. אז בעצם מה הפתרון? אוקיי, מה הפתרון בתקופה הזאת ובכלל? כי תראו חברים, אנחנו כולנו עוברים את המשבר הזה, כל אחד בדרך שלו וכל אחד במצב שהוא נמצא. יחד עם זאת, אנחנו לא יודעים מה המשבר הבא שמצפה לנו. אוקיי, במדינה שאנחנו חיים יכול להיות שבעוד חודש, בעוד שבוע, בעוד שנה תפרוץ מלחמה. וגם אז אולי אנחנו לא נעבוד והכלכלה תקרוס. וכל רגע יכול להיות משהו חדש, ואני חושבת שהמשבר הנוכחי מלמד אותנו, ואני חושבת שמרבית האוכלוסייה התעוררה לזה שאי אפשר לסמוך על כלום ושום דבר. אנחנו לא יכולים לסמוך על העבודה שלנו כשכירים, אנחנו גם לא יכולים לסמוך על העבודה שלנו כעצמאים. אני יכולה לומר לכם שאני עצמאית כבר 14 שנים, ויש לי עסק שעובד בתור מאמנת אישית ועסקית. מרבית האנשים היום תופסים אימון כמותרות. אוקיי? לא רוצים להוציא על זה כרגע כסף. עיקר הפעילות שלי זה בקורסים, בסדנאות, בהרצאות. אני לא יכולה לקיים את זה כרגע. אז כן, אני עושה פעילות אונליין, אבל כמובן שזה פגע בהכנסות, אוקיי? ויותר ויותר אנשים מתעוררים לזה שהם צריכים לעשות לביתם, ולדאוג לעצמם, אוקיי? כי לא הממשלה ולא הביטוח לאומי, ולא אף אחד ידאג לנו, ואנחנו רואים את זה בימים אלה. ואתם יודעים מה? אני חושבת שגם אנחנו לא צריכים לחכות שהם ידאגו לנו. אני חושבת שכל אחד מאיתנו צריך לקחת אחריות על החיים שלו, על המשפחה שלו, על המצב הכלכלי שלו, ולא להיות תלויים באף אחד. אז הפתרון שאנחנו מציעים זה עסק אונליין מהבית שהוא מחובר לקהילה, אוקיי? ותכף נרחיב על זה. אז חברת אריקס, אני רוצה ככה קצת לספר לכם עליה. קודם כל הוקמה בשנת 2011 בארצות הברית, זו חברה אמריקאית,
את שנת 2019 היא סגרה עם מחזור מכירות של 250 מיליון דולר. החברה פעילה בלמעלה מ-32 שווקים ברחבי העולם, ובעצם החזון של החברה זה בריאות 360 מעלות. שמה זה אומר בריאות 360 מעלות? זה אומר בריאות פיזית, בריאות מנטלית ובריאות כלכלית, אוקיי? אם בן אדם בריא פיזית, אוקיי? אבל במנטלי שלו, בנפש שלו הוא לא מרגיש טוב, או שחשבון הבנק שלו במינוס, תאמינו לי, זה עושה אותו חולה. זאת אומרת, שלהיות בריא היום, זה להיות בריא בכל הרמות האלה, אוקיי? זה ממש 360 מעלות. וזה החזון של החברה, וזה מה שאנחנו מקדמים בפעילות של המיזם הזה, גם בארץ וגם בעולם. קצת על ההנהלה של החברה. אתם רואים פה את צוות ההנהלה של החברה, שישה גברים ואישה אחת ומיוחדת. ביחד יש להם ניסיון מצטבר של 120 שנים. הם כולם ביחד הובילו כבר בעבר חברה אמריקאית בשם יוסאנה, חברה שלא הגיעה אף פעם לישראל, גם חברה שהתעסקה בבריאות ובתוספי תזונה. ויום אחד הבעלים של החברה החליט שהוא משנה קצת את המרכיבים של המוצרים, מוריד את האיכות שלהם כדי להעלות את נתח הרווחים, והם החליטו פה אחד שזה לא תואם את הערכים שלהם, ושהם קמים ועוזבים את החברה, והם ממש קמו ועשו מעשה, התפטרו, והלכו להקים יחד את חברת אריקס, לפי הקריטריונים שלהם, לפי הערכים שלהם, לפי הדרך שבה הם רואים את הדברים. אוקיי, אז אתם רואים פה במרכז את דוקטור פרד קופר, שדוקטור פרד קופר הוא הבעלים, הוא המייסד, הוא המנכ"ל של החברה. אתם רואים גם את הכותרות, את הטייטלים של כל שאר הצוות. ואני רוצה להגיד לכם, קודם כל, שהוא איש יוצא דופן. אני התמזל מזלי וכבר יצא לי לפגוש אותו מספר פעמים, גם בכנסים של החברה בחול, וגם כשהוא הגיע לארץ, פעמיים יצא לי לפגוש אותו. האיש הזה הוא איש מיוחד, הוא דוקטור לסטטיסטיקה וכלכלה, מרצה באוניברסיטאות הכי מפורסמות בעולם, מקבל פרסים ממש חדשות לבקרים, והוא ככה, אנחנו רואים את זה קצת בחיוך, אבל בדקו את העין, ה-IQ שלו, זה IQ יותר גבוה ממה שהיה לאיינשטיין. תבינו, הבן אדם גאון, גאון, והוא ממש עושה פה מהפכה בעיניי, במיזם הזה. אז קצת על מותגי החברה, מה החברה בעצם מוכרת, מה היא משווקת. אתם רואים, אנחנו בעצם קוראים לזה מעין קניון, שיש לנו פתרונות בריאים לדברים, למוצרים שאנשים צורכים בחיי היומיום שלהם בין כה וכה. אוקיי? אני רק אעשה סקירה של המחלקות, ואחרי זה אני אכנס ואני ככה אתן לכם דוגמאות מכל מיני מוצרים. אבל יש מחלקה אחת שנקראת פיוריטי, מחלקה של סינון אוויר ומים, מחלקת סלנדרייז, בקרת משקל, מחלקת הנוטריפיי, מחלקה של תזונה ותוספי תזונה, מחלקת נוסריטי, מחלקה של טיפוח אור, ג'ווה אנטי אייג'ינג, מחלקת הפריים זה שמנים אתרים, מחלקת הרווייב זה היגיינה אורגנית, שזה שמפו מרכך, משחת שיניים וכולי, ומחלקת הטראבל, שכל מה שקשור לנסיעות לחול, טיסות, בתי מלון, השכרת רכב וכולי. אז לפני שניכנס לדבר על המוצרים, אני רוצה לדבר על המדען הראשי של החברה. המדען הראשי של חברת אריקס זה דוקטור ריי סטרנד, שהוא חיבר מספר ספרים רבי מחר בעולם, שאחד מהם, אתם רואים אותו כאן מצולם על המסך, מה שהרופא שלך אינו יודע על רפואה תזונתית, עלול להרוג אותך. זה ספר שתורגם ל-17 שפות, נמכר במיליוני עותקים ברחבי העולם, הוא לא קשור לשום חברה, זה ספר גנרי לחלוטין, אני ממליצה לכל אחד ואחד מכם, אם לא קראתם את הספר הזה, לכו תקראו אותו, אוקיי? זה עושה הבדל בחיים של אנשים כשהם נחשפים לאינפורמציה שיש כאן. עכשיו, כמה מילים על דוקטור ריי סטרנד, הוא היה רופא בעברו, רופא קונבנציונלי, MD, כמו שאתם רואים. יום אחד רצה הגורל, הקרמה, לא יודעת איך תקראו לזה, אשתו חלתה במחלה נוראית שנקראת פיברומיאלגיה. פיברומיאלגיה, למי שלא יודע, זה מחלה שתוקפת בעיקר נשים, אוקיי, זו מחלה, היא מתבטאת בכאבי שרירים מאוד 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 לא נעימים ובעייפות, תשישות כרונית. עכשיו, הוא בדק ובדק וגילה שהרפואה הקונבנציונלית לא נותנת מענה לפיברומיאלגיה, אין לה בעצם פתרון, אין לה תרופה. הוא היה נורא מתוסכל מזה, ובאותם ימים אחת החברות שלה הציעה לה לצרוך כמה תוספי תזונה. והוא נורא נורא צחק על זה, הוא אחד מהאנשים, מהרופאים שהיו אומרים שתוספי תזונה, כל מה שהם עושים זה שתן יקר.
אבל כעבור כמה חודשים היא באמת חזרה לתפקוד, היא מאלפת סוסים במקצוע, היא חזרה לאלף סוסים, חזרה לתפקוד מלא, ובעקבות זה הוא החליט להקדיש קרוב לשמונה שנים מהחיים שלו למחקר על רפואה תזונתית, אוקיי? כי הוא אמר, לא הגיוני שאני, שלמדתי רפואה כל כך הרבה שנים, אין לי מושג, אוקיי, איך לרפא באמצעות תזונה. ואני לא יודעת מי מכם יודע, אבל גם רופאים שלומדים פה במדינת ישראל, לומדים שבע שנים רפואה. אתם יודעים כמה זמן מהשבע שנים האלה מלמדים אותם על תזונה? סביר להניח שאולי אתם לא יודעים, אני אגלה לכם. פחות מ-10 שעות. פחות מ-10 שעות מתוך שבע שנים הם לומדים על תזונה, שזה אבסורד, אוקיי? אבל בעיקר מלמדים אותם איך לתת תרופות כימיקליות לכל מיני סימפטומים שבן אדם זה, וכשהוא יהיה מכור להם כל החיים. וככה חברות התרופות עושות הון, אוקיי? על גבם של אנשים שהם תמימים ולא יודעים שאפשר אחרת. אז כמו שאמרתי, הוא דוקטור רי סטרנד עומד בראש צוות המחקר, המדע והפיתוח של אריקס. יש כאן שתי ועדות מייעצות, יש ועדה של רופאים קונבנציונליים, שאתם רואים אותה בשורה העליונה, וועדה מייעצת של רופאים מתחום הרפואה המשלימה. אתם רואים גם למטה את התקנים שחברת אריקס עומדת בהם, FDA אמריקאי, NSF, שזה מכון התקנים האמריקאי, OTC, זה בעצם אישור שנקרא Over the Counter, זה אישור שנותנים על ייצור תרופות. אריקס לא מייצרת תרופות, אבל תבינו שאם היא קיבלה את האישור הזה, כנראה שהיא עומדת בתקנים מאוד מאוד מחמירים, ויש כאן עוד ועוד אישורים. אז אני קצת רצה על המחלקות כדי להכיר לכם חלק מהמוצרים של אריקס. המחלקה הראשונה שאני מדברת עליה זה פיוריטי. יש מסנן אוויר שאנחנו עדיין לא מביאים לישראל, יכול להיות שזה יקרה בקרוב. ויש את הבקבוק הלבן מצד ימין שאתם רואים, שזה בקבוק שעשוי מסיליקון רפואי, ויש בתוכו פילטר, אוקיי? שאנחנו יכולים למלא מים מכל מקור מים, ולשתות מים טהורים ונקיים. זה מסנן ברמה של בקטריות, חיידקים, רעלים, מתכות כבדות, את כל הג'יפה שבעצם יש במים, ומשאיר את המים איכותיים. לחברה יש פטנט רשום על המוצר הזה, לא תפגשו אותו בשום מקום. הוא זכה כמה פעמים ברציפות כמוצר השנה בארצות הברית. זה אחד המוצרים, אני לא זזה בלעדיו, ואני יכולה לספר לכם, בשביל שתבינו את האיכות של המוצר, אם מכניסים לבקבוק הזה קולה, יוצא מים. ואני יודעת שזה גורם להרים גבה, מי שירצה יכול ללכת לערוץ היוטיוב שלנו, יש צילומים, אוקיי, בלייב, שעשינו. זה רק מראה לכם מה האיכות של המוצר. דבר נוסף שקשור לפיוריטי, זה יחידות מיוחדות של הצבא האמריקאי, רכשו, אוקיי, הנייבי סיל, רכשו פיוריטי לכל החיילים שלהם בשטח, כדי שהם יוכלו לשתות מים טהורים ונקיים. אז כנראה שהם יודעים משהו על המוצר הזה. מחלקת הרווייב, היגיינה אורגנית, שמפו, מרכך, משחת שיניים, סבון, גוף, הכל נקי מכימיקלים ומרעלים. תקשיבו, זה אחת התעשיות הכי חשוכות. אנחנו לא יודעים מה מכניסים לנו בתוך המוצרים האלה, בתוך השמפו והמשחת שיניים שאנחנו קונים ברשתות השיווק. יש רעלנים מסוכנים ביותר, שאנחנו לא מודעים לזה, מרבית האנשים לא מודעים. יש חומר שנקרא SLS, אוקיי, שזה בעצם החומר שמקציף. אני בעברי, אוקיי, חשבתי שככל שהשמפו מקציף יותר, ככה הוא טוב יותר. היום אני יודעת שמה שמקציף זה הרעל שיש בפנים. פה המוצרים עשויים מפירות, מצמחים, מחמת שיה, מטורמוס כחול, מדברים בריאים, אורגניים, ומהיום שאני באריקס, אני משתמשת רק במוצרים האלה, וזה פשוט תענוג וחגיגה גדולה. מחלקת הפריים, שמנים אתרים. שמנים אתרים, למי שלא מכיר, זה שמנים שיש להם סגולות, אוקיי, מרפא. הם עשויים מתמציות של צמחים, פרחים, צמחים, תערובות, ואם נגיד במחלקת התוספי תזונה אסור לי לתת התוויות רפואיות, פה במחלקה הזו אני יכולה לתת התוויות רפואיות. במחלקה הזו נועדה להחליף את ארון התרופות שלנו. אוקיי? יש כאן לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, יש שמן שנקרא אסקייפ, שמי שסובל מכאבי ראש, מיגרנות, אוקיי? במקום לקחת אדווילים ואופטלגינים ואקמולים וכל מה שאנשים לוקחים, פשוט שמים כמה טיפות קל על הרקות, אוקיי? או מטפטפים את זה על הקרית, או שמים פה על המצח, ותוך כמה דקות הכאב ראש עובר, שזה ממש פלא. יש כאן עוד כל מיני שמנים, אני לא ארחיב עליהם, כל אחד לתחום אחר. המחלקה הכי גדולה של אריקס היא מחלקת הנוטריפיי, מחלקה של תוספי תזונה.
שיש פה מוויטמינים, מינרלים, ניקוי רעלים, מוצרים שמעלה אנרגיה, ויטמין D, אומגה בשילוב קואנזים 10, מגוון מאוד מאוד רחב של מוצרים, אני ארחיב על כמה מהם. אני אדבר בראש ובראשונה על מוצר שהוא חבר מאוד טוב שלי בכלל, וגם בתקופה האחרונה בפרט, מוצר שנקרא וינאלי, מכיל רכיבים נוגדי חמצון ברמה מאוד גבוהה, יש בו ויטמין C מרוכז, שמופק מתמצית של זירי הענבים ומאסרולה, שזה פרי יער. הוא תומך בתפקוד תקין של מערכת החיסונית, בבריאות הלב, כלי הדם, מערכת הנשימה. אני יכולה להגיד לכם שאני פוטפו בשנתיים שאני צורכת את המוצר הזה, לא הייתה לי לא שפעת, לא צינון, לא שום דבר. זה פשוט מחזק את מערכת החיסון בצורה יוצאת דופן. זה מוצר גם שמותר לילדים, אוקיי? כל המשפחה יכולה לצרוך את המוצר הזה, וזה פשוט, פשוט מדהים. דבר נוסף שהוא עושה, אתם רואים, זה תומך על, על בריאות המוח, אור, שיער, עיניים וציפורניים, כל הרקמות הרכות, מי שסובל מנשירת שיער, מציפורניים מתפצלות, אוקיי, משיער מתפצל, כל הדברים האלה, זה מוצר יוצא דופן. המוצר הבא זה מוצר שנקרא ביופרו-קיו, זה מי ששמע או מכיר, יש לנו בגוף, הגוף שלנו יודע לייצר, קואנזים Q10, הבעיה היחידה היא זה שמגיל 30 רמת הייצור של, של הרכיב הזה הולכת ופוחתת אצל בני אדם. מה שהוא עושה, הקואנזים Q10, הוא בעצם מסייע גם להגן על התאים בפני חמצון, והוא גם תומך, הוא תורם, סליחה, לחיוניות, הוא מעלה את האנרגיה התאית של הגוף. אחד המוצרים המאוד מאוד מאוד מומלצים, ויש כאן אפילו, הוא בא בצורה שנקראת יוביקינול, שזה הוכח שזה נספג פי 4 עד 10, מאשר קואנזים Q10 רגיל, שתקנו בסופר פארם או בבתי טבע. אז כל דבר שאנחנו כאן, תראו, אריקס באמת פיתחה מוצרים, שהם לא יותר טובים ממוצרים שיש בשוק. הם פשוט לא ברי השוואה, אוקיי? מוצרים שיש בשוק נמצאים כאן, ואריקס נמצאת אי שם כאן. זה ממש ברמה הזאת, ולא אני אומרת את זה, כי אני לא אשת מקצוע בתחום הבריאות, אבל אנשים שמבינים, רופאים ואנשי מקצוע, נטורופטים, הומאופטים, עובדים איתנו מגוון מאוד מאוד רחב של אנשי מקצוע, שבדקו את המוצרים האלה מקרוב, אמרו את הדברים האלה. אז זה חשוב לדעת. מואה זה אחד ממוצרי הדגל של החברה, מואה זה ראשי תיבות Mother of All, בעברית אני בחצי חיוך אומרת, זה האם אימא של הכל, זה בעצם הרבה יותר מתוסף תזונה, הוא מכיל 36 מזונות על, עשירים ששילבו, הביאו אותם מכל מיני מקומות בעולם. בעצם הביאו מכל מקום בעולם את את המזון על שהוא הכי פופולרי שם, הוא ברמה הכי טובה שם, והם בעצם יצרו איזושהי סינרגיה בין 36 מזונות על, שמזון על, אתם יודעים מה זה עושה, אוקיי? זה מזון שיש לו סגולת מרפא. זה כמו שאם הייתי שואלת אתכם, למה עוזר אלוברה? כולכם הייתם אומרים לי שזה עוזר לאור. למה חמוציות טוב? הייתם אומרים לי לטיפול בדרכי השתן. קורקום הוא אנטי-דלקתי. זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש פירות וצמחים שיש להם סגולות מרפא, ופה יגדו 36 מזונות על, ואתם רואים את התמונה, זה בא בפאוץ' כזה, במשקה, שפשוט פותחים, שותים אחד כזה ביום לאנשים שהם בריאים בסך הכל, לאנשים שיש להם דברים נוספים, אז מומלץ לפעמים אפילו לקחת שתיים ביום, אז זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, אבל מרבית האוכלוסייה לוקחת אחד ביום, וזה מוצר שבעצם משלים את החוסרים שיש לנו בגוף. וכאן אריקס גם הגדילה לעשות, בשביל לשמור על הרכיבים ברמה הכי הכי טובה שיש, הם אפילו פיתחו, ברחה לי המילה, כתוב כאן, חומר משמר טבעי, אוקיי? שהוא ראשון מסוגו בעולם, יש להם על זה פטנט רשום, זה נקרא נטריקס, אתם רואים כאן בצד על השקף, כדי בעצם לא לאבד מהאיכות של הרכיבים במוצר. שמן אחד שהוא רלוונטי גם לתקופה הזאת ובכלל שאני אדבר עליו, זה שמן שנקרא סנטרי. סנטרי זה תערובת של שמנים אתרים, של קינמון, ציפורן, תפוז, אקליפטוס, תה ירוק, וזה השמן היחידי מבין הארבעה שהוא מותר גם לשימוש פנימי. זאת אומרת, אפשר גם לבלוע אותו. שאר השמנים הם למריחה חיצונית.
ומה שהוא עושה הוא בעצם אנטי-בקטריאלי, הוא טוב לפטר את ציפורניים, הוא טוב, נגיד, אם יש כאבי גרון, שמים כמה בקוס מים, כמה טיפות, זה ממש מחטא ומעלים את הכאב גרון. הוא טוב לחיטוי משטחים, הוא פשוט מוצר מדהים. לא נרחיב, מי שירצה, יש מלא מלא אינפורמציה וחומר לקרוא על המוצרים. רגע, מה עוד היה כאן? עוד מוצר שיוצא דופן נקרא רג'וביניקס. רג'וביניקס זה ממש תערובת גם כן של פירות וצמחים, אתם יכולים לראות כאן את הרכיבים, שמה שהמוצר הזה עושה, הוא תומך ביכולת הריכוז שלנו, הוא בעצם עוזר, מצד אחד הוא מעלה אנרגיה, אם אנחנו עייפים, אם אנחנו לא ישבנו מספיק טוב בלילה, הוא עושה פוקוס מנטלי, הוא ממש עוזר לפוקוס מנטלי, הוא מחדד ומרכז את המחשבה, ומצד שני הוא גם מרגיע. עכשיו, לפעמים אנשים שואלים אותי, איך זה יכול להיות שהוא גם מעלה אנרגיה וגם מרגיע? כאילו זה סתירה, אבל זה בדיוק מה שהוא עושה, הוא מרגיע את הנפש, הוא מעלה את האנרגיה הטבעית של הגוף. אז אתם יכולים לראות כאן את המרכיבים שלו, ואני יכולה להגיד לכם שאם תשאלו את החברה על המשפט הבא שאני הולכת להגיד, הם יגידו לכם שהם לא יודעים על מה אני מדברת, אבל הישראלים הם תמיד מגדילים ראש. והחבר'ה אצלנו אמרו, רגע, אם זה גם מרגיע וגם עושה פוקוס, אז למה זה יכול לעזור? אני בטוחה שזה עובר לכם בראש. לאנשים או לילדים עם הפרעות קשב וריכוז, וכמה מהזכיינים שעובדים איתנו נתנו את זה לילדים שלהם, וראו פלא, זה עובד. והיום אחת הגאוות הכי גדולות שיש לנו, זה שהורדנו מאות ואלפי ילדים בארץ מריטלין. שזה אתם, לא יודעת אם אתם יודעים, אבל זה שם בחסות החוק, אוקיי? שנותנים לילדים, והם הופכים להיות זומבי, וכאן זה ממש עושה את ההפך. מחלקה של בקרת משקל סלנדרייז, המחלקה השנייה בגודלה באריקס, אני יכולה לספר לכם שאני בעצם נחשפתי לאריקס על ידי המחלקה הזו. אני עשיתי את התהליך של הבקרת משקל, אני ירדתי כמעט 23 קילו ממשקל הגוף שלי, אני עדיין בתהליך ואני מלווה היום בקבוצת וואטסאפ סגורה, קרוב ל-200 איש שעושים את התהליך וכולם יורדים במשקל. כולל אימא שלי שהיא כבר נושקת לגיל 70 שתהיה לי בריאה, ובחמישה חודשים היא ירדה 17 קילו. אוקיי? כל המדדים שלה התאזנו, היא נראית נפלאה, מרגישה נפלאה, ואני לא אכנס עכשיו להסברים על המחלקה, כי אנחנו עושים הרצאות שלמות, שעה וחצי רק על המחלקה הזאת, למי שזה יעניין אותו יותר פרטים, אבל אני כן אגיד לכם שמדובר כאן, ואתם רואים שני בקבוקונים של טיפות, שיש טיפות יום וטיפות לילה, שבעצם הן עושות כמה פעולות. מצד אחד, הן מעלות את קצב חילוף החומרים של הגוף, מצד שני, הן עוזרות בשריפת שומן בטני מהיום הראשון, הן גורמות לתחושת רוגע, מורידות רמות של סטרס, תורמות לשינה יותר רגועה, שאנחנו יודעים שזה מאוד עוזר בתהליכים של ירידה במשקל, והדבר הפורץ דרך שהן עושות, הן מעלימות את החשקים לפחמימות וסוכרים. כשאני שמעתי זה פעם הראשונה, זה הצחיק אותי, אמרתי, אין מצב, זה חרטה, זה בטוח לא עובד, אבל אני, איך שאני אומרת, זר לא יבין זאת. עד שלא תשתמשו בזה, תוך 3-4 ימים, החשקים נעלמים. אל דאגה, רק חשקים לפחמימות וסוכרים נעלמים, כל החשקים האחרים נשארים. אז, ובצד אתם רואים, יש לנו מוצרים שתומכים בתהליך, כמו שייק חלבון, שייק בסיס שמחליף ארוחה, שייק שמחליף ירקות ירוקים, שייק בטעם שוקו שמחזק שרירים ועצמות, ועוד שייק בטעם מנדרינה שהוא מחזק גם כן אור, שיער וציפורניים, בעיקר לנשים. אז יש כאן עוד מוצרים שהם תומכים ומדהימים. פה אתם יכולים לראות קצת דוגמאות של אנשים שעשו את התהליך. כולם חברים שלנו, כולם עובדים יחד איתנו, אוקיי? זה אנשים שאנחנו מכירים את כולם באופן אישי ורואים אותם כל הזמן, ואתם יכולים לראות את התוצאות בעצמכם. פשוט מדהים, מדהים. מחלקת הנוסרטי והג'ווה, טיפוח אור ואנטי-אייג'ינג, אני לא אכנס כאן להסביר על כל המוצרים, כי אז נשאר פה עד הבוקר, אבל אני אספר לכם על מוצר אחד. אוקיי, השפופרת בצבע ברונזה בצד ימין, זה סרום שמעלים קמטים ב-90 שניות. אני אחזור על זה, הוא מעלים קמטים ב-90 שניות, אוקיי? עכשיו, שוב פעם, זה לא משהו שאפשר לשקר לגביו, כי אתם מנסים, תוך דקה וחצי, אתם רואים את הקמטים נמתחים. עכשיו חשוב להבין שני דברים. אחד, זה מחזיק 6-8 שעות. זאת אומרת, אם יש לי איזה אירוע שאני רוצה להיות יפה, יש לי פגישה חשובה, אז זה מחזיק 6-8 שעות.
יחד עם זאת, מי שמשתמש בזה, יש לנו גם גברים שמשתמשים בזה על בסיס יומי, אז יש לזה גם אפקט טיפולי מצטבר. אוקיי? זאת אומרת, תוך כמה חודשים אפשר ממש לראות שיפור לגמרי באור הפנים. וזה נקי מרעלים. חשוב מאוד שתבינו, זה ללא כימיקלים, ללא רעלים. לאריקס יש רשימה שנקראת Never Ever List, רשימת הלעולם לא, שהיא מדווחת עליה באתר שלה, של המוצרים, המרכיבים שלעולם לא ייכנסו במוצרים של אריקס. וזה חשוב גם כן להכיר את זה. אז זה ככה המחלקה הזו. כאן אתם יכולים לראות דוגמאות של אנשים גם כן שאנחנו עובדים איתם ומכירים אותם. אתם יכולים לראות את אריה באמצע, שזה פשוט מדהים. תראו את השקיות הנפולות מתחת לעיניים, ותראו את התמונה למטה, לא צריכה להגיד לכם מה לפני ומה אחרי, אוקיי? אז זה גם ברמה של כמטוטים, וגם ברמה של נפיחויות, קהויות, זה פשוט עושה פלא. ואני אגיד לכם יותר מזה, לחברה יש גרנטים, money back guarantee, אוקיי? אם אתם לא מרוצים מהמוצר, אתם יכולים להחזיר אותו, גם אם השופרת ריקה, ותקבלו את מלוא כספכם בחזרה. כשאני שמעתי כזה דבר, אוקיי? אמרתי, אוקיי, החברה הזאת בטוחה, במוצרים שהיא מפתחת. כי חברה שלא בטוחה, לא הייתה מציעה money back guarantee. אוקיי? תחשבו על זה. אז כן, אז ראינו את מותגי החברה בעצם, ואני רוצה בעצם לעבור לשיווק מפה לאוזן. אתם יודעים ששיווק מפה לאוזן, היום וכל החיים, אני תמיד שמעתי שזה השיווק הכי חזק שיש. למה? כי זה מתבסס על היצר האנושי, אוקיי? זאת אומרת, אם אני משתמשת באיזשהו מוצר שעושה לי טוב, מה אני רוצה ישר? לספר לאנשים שקרובים אליי. אני רוצה לספר לחברות שלי, לאמא שלי, לאחותי, אוקיי? לאנשים שאני אוהבת. למה? כי זה עשה לי טוב. ומושג נוסף שרצוי להכיר בשנים האחרונות, יש מושג שנקרא דרופשיפינג. שדרופשיפינג זה בעצם שיטה שבה הקמעונאי לא שומר סחורות במלאי. זאת אומרת, אני יכולה היום למכור מוצרים, נגיד אם אני עובדת עם eBay או עם Amazon או עם Rx לצורך העניין, אני לא צריכה שיהיה לי מלאי של סחורה. אני פשוט מעבירה את ההזמנה של הלקוח, הלקוח מזמין את זה ישר מהיצרן שזה Rx, Rx מוציאה לו חשבונית, Rx שולחת לו את זה הביתה, ולי נותנים עמלה, אוקיי? על זה שאני המלצתי, ועזרתי לאריקס להפיץ את הבשורה, שזה מדהים. עכשיו תחברו המלצה, שיווק מפה לאוזן, עם דרופ שיפינג, שבעצם לא דורש ממני להחזיק מלאי של מוצרים, ויש פה עסק מנצח. אני מקווה שאתם מבינים את החיבור של הדברים האלה. עכשיו כמה מילים על בעצם מה ההבדלים בין שיווק רגיל, קונבנציונלי, לעומת שיווק חברתי, שזה מה שאנחנו עושים. בשיווק רגיל, עיקר הכסף חברים הולך לפרסום. פרסום, עיתונות, יחסי ציבור, טלוויזיה, בר רפאלי, שילוט חוצות, אתם יודעים, כל השרשרת הזאת. צריך להחזיק חנות או משרד ולשלם. צריך להחסן מלאי ומידוף, צריך להחזיק צוות לוגיסטי, יש עובדים, יש מנהלים, אוקיי? יש הרבה מאוד דברים, ואפילו עובד אחרי שהכשרת אותו והשקעת בו, יכול להיות מתחרה שלך מחר. למה? השקעת בו משאבים, לימדת אותו, עכשיו הוא יודע את העסק, הוא יפתח חנות מעבר מצד השני של הרחוב, הוא יתחרה בך. בשיווק חברתי, חברים, שקל אחד לא משקיעים בפרסום. את עיקר הכסף משקיעים במוצר איכותי יותר. מפתחים מוצרים הרבה יותר איכותיים, כי מוצר שהוא לא איכותי לא יכול למכור את עצמו. אתם מבינים? בפרסום אפשר לשים אחלה דוגמנית, להראות את השיער שלה מתנופף ברוח, ולהגיד לכם שזה אחלה שמפו, אוקיי? להגיד לנו, סליחה, ואנחנו גם נאמין לזה. אנחנו נאמין לזה ונלך ונקנה, ופתאום השיער לא יתנופף לנו ברוח, כי לא צילמו אותנו לפרסומת. זה לא יעבוד ככה. בשיווק חברתי זה עבודה מהבית או מכל מקום בעולם. אונליין. זאת אומרת, גם אם אתם יוצאים לחופשה, תיגמר הקורונה, הרבה אנשים ירצו לנסוע לחו"ל, לצאת לחופשה, אפשר לעשות את העסק הזה מכל מקום בעולם, ובימים אלה מהבית. המוצר או השירות נקנה, נשלח, מתקבל ומקבלים חשבונית ישר מהחברה. יש שותפים וכל אחד הוא זכיין עצמאי ברשת, אנחנו זכיינים עצמאיים, אוקיי? ופה ההבדל, שתוך כדי הכשרה,
כבר אתם מתחילים להקים את העסק שלכם, מקבלים ליווי, תמיכה, הדרכה, אימונים, הכל אתם מקבלים. כשהחונך שלכם, מי שבעצם חשף אתכם לתוך המיזם הזה, יש לו אינטרס מלא שתצליחו. אין לו פחד שתפתחו חנות מהצד השני של הכביש, אוקיי? להפך. הוא אומר, תפתחו כמה חנויות שאתם רוצים. מכל הפעילות שלכם אנחנו נרוויח. ולכן יש כאן אינטרס סמוי וגלוי ובעיקר גלוי. אז קצת על איך זה עובד, איך זה נראה, אוקיי? אם זה אריקס, אוקיי, אם זאת החנות, בעצם בן אדם משתמש במוצר או בשירות, אוקיי, ומבסוט, מספר לחבר שלו, חבר שלו גם רוצה, שולח לו לינק, שולח לחברים את הלינק, החברים מזמינים את זה ישר מהחברה, כמו שאתם רואים, אני רק אזיז פה את המסך, אוקיי? וככה אנחנו בעצם בונים את העסק שלנו. ככל שתמליצו ליותר אנשים, שהם ימליצו לעוד אנשים, ככה בעצם אנחנו בונים רשת הפצה שיכולה להיות בארץ ויכולה להיות בכל מקום שאריקס פעילה בעולם, וזה, תאמינו לי, זה הרבה מאוד. עכשיו, מעבר לזה שאנחנו ממליצים על מוצרים, אנחנו גם יכולים למכור זיכיונות בעצמנו. אוקיי? שתכף נדבר גם על זכיינות רגילה וזכיינות ישירה, אבל אתם רואים את האנשים הנוספים שצבועים כרגע, בעצם לקוח גם יכול להחליט שהוא רוצה גם להעביר את המוצר הלאה. לי היו לקוחות, אוקיי, שעשו את התוכנית של הבקרת משקל, השיגו תוצאות, חברה שאלה אותה מה את עושה, אמרה לה, עשיתי ככה וככה, אומרת לה, גם אני רוצה לקנות. אז היא התקשרה אליי ואומרת לי, תשמעי, חברה שלי גם רוצה לקנות. אמרת, אין בעיה, אני יכולה למכור לה, אבל אולי את רוצה למכור לה? את רוצה את להרוויח מההמלצה הזו? היא אומרת לי, כן, איך עושים את זה? ואז אני מציעה לה בעצמה לרכוש זיכיון של אריקס ולהתחיל להפיץ את הבשורה. כי הכי קל זה שבן אדם גם יוצר תוצאות על הגוף שלו, אנשים רואים את זה. אני מכרתי עשרות ערכות אחרי שאנשים ראו את התוצאה שלי, אוקיי? וזה פשוט מדהים. עכשיו, יש שלושה סוגים של אנשים שאנחנו בעצם מחפשים. אחד זה לקוחות והמלצות, כמובן, על המוצרים. שתיים, אנחנו רוצים אנשי מקצוע. אנשי מקצוע זה יכול להיות דיאטנים, נטורופטים, מאמני כושר, הומאופטים, מאמנים מנטליים, דיאטניות, כל בן אדם בעצם שיש לו קהל לקוחות, אוקיי? שהוא יכול גם כן להעביר את זה הלאה ללקוחות שלו. רגע, סליחה. ואנחנו גם רוצים, כמובן, אנשי עסקים ויזמים שבעצם יודעים לזהות הזדמנות ולקחת אותה בשתי ידיים. אז כמה מילים על זכיינות רגילה לעומת זכיינות ישירה. זכיינות רגילה כולכם מכירים. לדוגמה, אני רוצה להיות זכיינית של ארומה או של מקדונלדס או של זרה, לא משנה מה. אני רוכשת זיכיון, היום זיכיון של ארומה או של מקדונלדס עולה מאות אלפי דולרים במקרה הטוב, במקרה הפחות טוב, מיליון, שניים, אוקיי? אחרי שקניתי את הזיכיון, אני מקבלת מקום פיזי ויש לי גם הוצאות עליו, של שכירות, של עובדים, אוקיי, וכולי. ואני לא יכולה למכור זיכיונות נוספים. אם חברה שלי מחר גם רוצה לפתוח סניף של ארומה בעיר אחרת, היא צריכה לפנות להנהלת ארומה ולקנות ממנה את הזיכיון. בזכיינות ישירה, מה שאנחנו עושים כאן, הזיכיון קודם כל עולה אלפי שקלים, ולא מאות אלפי דולרים ולא מיליונים. העסק שלנו הוא אינטרנטי והוא לא פיזי. הוא עובד מכל מקום בעולם. אנחנו יכולים גם למכור את המוצרים ואת השירותים של החברה, ואנחנו גם יכולים למכור זיכיונות לאנשים נוספים, שזה החלק המאוד מאוד מעניין. תבינו, בתקופה שאנחנו נמצאים, ובכלל, אבל במיוחד עכשיו, אנשים מחפשים, יש למעלה ממיליון מובטלים, אנשים מחפשים הכנסה נוספת, אנשים רוצים לייצר עוד הכנסה, אוקיי? וברגע שאני משתף את החברים שלי, והם גם נדלקים על הרעיון, הם מתחילים גם הם להפיץ את הבשורה, העסק שלי גדל ומתרחב, אוקיי? אני רואה שכאן הצ'אט קופץ, בואו נראה מה רוצים בצ'אט. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים. אחד הדברים שכולכם יודעים, כמובן שטיימינג is everything. הטיימינג והתזמון בעברית, הוא מאוד מאוד חשוב בעסקים, בחיים, אוקיי, בכל דבר שאנחנו עושים, התזמון הוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו נמצאים כרגע מבחינת תזמון בשלב הכי טוב שיכול להיות, אוקיי? אני אגיד לכם, אריקס נוסדה ב-2011, אבל הפתיחה הרשמית של אריקס בישראל
קרתה לפני שנה וחצי, אוקיי? אנחנו ממש ממש בתחילת הדרך. זה אומר שמרבית האנשים בישראל עדיין לא שמעו על החברה. עוד לא מכירים את המוצרים, עוד לא שמעו על החברה, עוד לא יודעים שום דבר. בגרף הזה אתם יכולים לראות, בעצם זה גרף של כל חברה, כל חברה שיוצאת לשוק, יש את השלב הראשון, שזה שלב ההשקה, כמו שאתם רואים. שבשלב ההשקה אנחנו לא מכירים את החברה, לא יודעים, צריכים בעצם לעשות עבודה, אם זה חברה קונבנציונלית, אז הם יעשו הרבה פרסום ויחסי ציבור, אם זה חברה כמו אריקס, אז הם יגייסו זכיינים עצמאים, שבעצם יספרו על זה להרבה יותר אנשים, ומגיע השלב של חדירה לשוק, שבחדירה לשוק בעצם פתאום, ממאות אנשים שיורדים במשקל עם סלנדרייז בחודש, פתאום זה אלפי אנשים ועשרות אלפי אנשים. כי המותג חדר לשוק, והאנשים יותר מכירים וכבר יותר ממליצים, וזה עובר מפה לאוזן, והשמועה מתפשטת. ואז מגיע השלב שהמותג הוא מוכר. אוקיי, זה השלב שכולם יודעים שיש פייסבוק. פתאום יש פייסבוק. תנסו להיזכר, האם ראיתם אי פעם פרסומת של פייסבוק? אמרו לכם, בואו תירשמו לפייסבוק? לא ראיתם. האם מישהו אמר לכם, ראיתם פרסומת לוואטסאפ? האם ראיתם פרסומת לווייז? אוקיי? לא ראיתם. איך נחשפתם לכל אחת מהפלטפורמות האלה שאני עכשיו הזכרתי? חבר אמר לכם. חבר שלח לכם הצעה להיכנס לפייסבוק, חבר אמר לכם יש וואטסאפ, אוקיי, חבר אמר לכם יש ווייז. אבל בשלב שהמותג הופך להיות מוכר, זה הפריצה הגדולה. עכשיו תקשיבו חברים, אנחנו נמצאים בשלב ההשקה. תבינו את גודל ההזדמנות. שלב ההשקה הוא לפני החדירה לשוק, הוא לפני שאנחנו מותג מוכר, והחברה מכוונת, אוקיי, למיליארד דולר, תוך השנתיים השלוש הקרובות, שכרגע, אמרתי לכם, הם סגרו את 2019 עם 250 מיליון דולר. ואתם יודעים מה? אני מאמינה להם. כי אני רואה את הצעדים שהם עושים, ואני יודעת שהם יגיעו לשם. עכשיו, תחשבו שאתם חלק מהמהלך הזה של להגיע למיליארד דולר. הוכח כבר, ואנחנו רואים את זה בחברות אחרות, שהמצליחנים הגדולים, אוקיי, שעשו הרבה מאוד כסף בתעשייה הזאת, הם היו בשלב ההתחלתי של המיזם, אוקיי, וצמחו עם החברה למיליארד, למיליארד הראשון. ותבינו, ברגע שאנחנו חלק מהדבר הזה, אנחנו חלק מהדבר הזה ברווחים, שזה מדהים לכשעצמו. אז מבחינת הטיימינג, אנחנו נמצאים בתזמון מדהים. גם מבחינת התקופה כרגע, אני יכולה להגיד לכם שהשבועיים האחרונים, אריקס משלמת כל שבוע, כי זו חברה אמריקאית, השבועיים האחרונים הייתה קפיצה היסטרית במחירות של אריקס, ברחבי אירופה במיוחד, אוקיי? בעולם בכלל, אבל במיוחד באירופה, שזה מדהים. למה? כי כל האנשים יושבים בבית ומחפשים לעשות ביזנס. באיטליה שמשותקת הייתה קפיצה מטורפת, בספרד, בצרפת, אוקיי? גם בישראל, אבל בכלל גם בעולם. לאריקס יש תוכנית תגמול בינלאומית, אני לא אכנס כרגע להסביר על תוכנית התגמול, אני רק אגיד לכם שיש לחברה פטנט רשום על תוכנית התגמול, מי שעשה בעבר שיווק רשתי, יש בגדול שתי שיטות של תגמול, אחת שנקראת בינארית, ואחת שנקראת יוני לבל, פה הם יגדו את שתיהן, אוקיי? אני מדברת כרגע רק למי שמכיר שיווק רשתי. מי שמכיר שיווק רשתי, זה אומר שאנחנו יכולים לבנות אין סוף לרוחב ואין סוף לעומק. שזה משהו שהוא פורץ דרך. לתוכנית תגמול קוראים Active 8, יש לנו 9 בונוסים שונים שאנחנו מתוגמלים, אריקס משלמת 51% מהרווחים שלה חזרה לזכיינים, לפי 9 הבונוסים האלה. זה אומר שככל שאנחנו מגיעים לנפח מחירות גדול יותר, בתנאים כמובן של התוכנית, ככה אנחנו מרוויחים יותר. אז אין כאן פירוט על כל הבונוסים, זה מי שירצה, אוקיי, באופן פרטי, אנחנו נסביר לכם, בשמחה ובאהבה. אז איך בעצם מתחילים? יש 4 מסלולים לבחירה, אוקיי? 4 מסלולים לבחירה, שאני חייבת לומר לכם שאת המסלול הראשון, עד לפני תקופת הקורונה, אנחנו בכלל לא הצענו, כי מבחינה עסקית הוא הרבה פחות טוב משאר המסלולים. אבל בכל זאת אני כן אדבר עליו. יש את המסלול הראשון שנקרא חבר מועדון, שבעצם זה בין לקוח לזכיין. חבר מועדון צריך לרכוש 200 PV, PV זה בעצם ניקוד, זה נקרא point value, בעצם לכל מוצר יש בחברה ערך ניקודי, למה? כי החברה הפעילה היא בינלאומית, אוקיי?
אז מכיוון שאנחנו עובדים בשקלים, והאמריקאים בדולרים, והיפנים ביין, והאירופאים ביורו, אז אריקס יצרה מטבע אחיד, אוקיי? לכל העולם, שלפי זה הם משלמים את העמלות באופן אחיד, ולא אחד ירוויח בדולרים והשני ירוויח ביורו. אוקיי? אז ככה זה, ככה זה עובד. אז, אז זה החבילה הראשונה, 200 PV, זה בערך 1,800 שקלים. אני אומרת בערך כי זה לפי שער הדולר ביום ההצטרפות. חבילת ביזנס, שזה כבר זיכיון של החברה, אוקיי? זה 500 PV, וזה בסביבות ה-3,900 שקלים. חבילה שנקראת אליט, 1,000 נקודות, 7,900, וחבילה שנקראת אולטימייט, בסביבות 10,500 שקלים. מה ההבדלים בין החבילות האלה? קודם כל, בכל אחת מהחבילות אתם מקבלים מוצרים לשימוש אישי, אוקיי? אתם לא משלמים, הזיכיון הוא $40, הוא דמי רישום, אוקיי? אבל בחבילה הזאת אתם מקבלים בעצם מוצרים כדי שאתם תשתמשו בעצמכם ובני הבית שלכם, כדי שתתחברו לאיכות של המוצרים, וזה ההבדל הראשון. ככל שקונים חבילה גדולה יותר, מקבלים מגוון רחב יותר של מוצרי החברה, וההבדל המשמעותי יותר זה בעצם מבחינת תוכנית התגמול. יש בונוס אחד מבין התשעה שמרוויחים אותו, אוקיי? זה אחוזים שמרוויחים מרכישות של לקוחות או צירוף של זכיינים, שהבונוס הזה אומר, בערכה הקטנה ביותר מרוויחים 15%, בשנייה ביזנס 20%, באליט 25% ובאולטימייט 30%. אז כמובן שלמי שאין אתגר כלכלי, אוקיי? מבחינה עסקית, עסקית גרדה כרגע, לא נכנס לשיקולים אחרים, אתם מבינים שהכדאי ביותר, זה השקעה חד פעמית דרך אגב, זה כמובן להצטרף באולטימייט. כמובן שאנחנו מבינים גם את רוח התקופה, ואנחנו יודעים שכרגע מרבית האנשים נמצאים באתגר כלכלי, אז אפשר גם לבחור את אחת מהחבילות האחרות. אני שוב פה אומרת, מבחינה עסקית לא כדאי בכלל לדבר על החבר מועדון, אוקיי? כי זה מאוד מאוד נמוך, אבל כן לבחור את אחת מהחבילות, אם מהביזנס או מהאליט, להתחיל איתה. עכשיו, החברה גם מאפשרת אפשרות לשדרג, אוקיי? אבל יש שתי אפשרויות לשדרג. אחת זה על ידי לקוחות, אוקיי? שיש לנו 4 שבועות כדי לשדרג עם צירופים של לקוחות, ויש לנו 8 שבועות לשדרג עם צירופים של זכיינים. אני לא אכנס גם עכשיו לפרטים על זה, אבל אם זה מעניין אתכם, תדברו עם הבן אדם שהזמין אתכם, והוא ייתן לכם את הפרטים. דבר אחד נוסף חשוב, אתם רואים כאן משפט שאומר 100 PV. 100 PV, בעצם החברה, אחרי שקנינו את הזיכיון והתחלנו לעבוד, החברה, הדרישה היחידה של החברה מאיתנו, זה שדרך נקודת הזכיין שלנו, 1 ל-4 שבועות, תעבור פעילות של לפחות 100 נקודות. 100 נקודות זה בסביבות ה-800 שקלים בחודש, אוקיי? שזה או שאני רכשתי לעצמי מוצרים שאני כל כך משתמשת, שמפו, מרכך, משחת שיניים, ויטמינים, שייקים, לא משנה מה, או שעשיתי מכירה ללקוח, אוקיי? ב-100 נקודות לפחות. ואז זה משאיר אותי פעיל במערכת וזכאי לקבל עמלות. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב להבין. זה נקרא אוטו-דליברי, זה משלוח אוטומטי, שאחת לארבעה שבועות יורד בעצם מהכרטיס אשראי, ואם עשיתי מכירה באותו שבוע, אני מתקשרת לשירות לקוחות, ואני פטורה מההוצאה הזאת באותו חודש. אוקיי? אז זה חשוב מאוד. דוד כותב כאן איזה מוצרים מקבלים בכל ערכה, ויש כאן כל מיני שאלות. דוד, אנחנו ממציאים את הפרטים היותר עמוקים להפנות לבן אדם שהזמין אותך, הוא ייתן לך את כל האינפורמציה, אוקיי? יש לנו קובץ מסודר, מה מקבלים בכל ערכה, וגם על תוכנית התגמול, בסדר? וגם אני אגיד לכם שמחר בשעה 12 בצהריים, אנחנו עושים כל יום בשעה 12 בצהריים, בימים שלישי, רביעי וחמישי, אנחנו עושים לייב וזום של שאלות ותשובות. זאת אומרת, אם יש לכם שאלות ותשובות, שאלות שאתם רוצים לקבל עליהן תשובות, מחר בשעה 12 בצהריים אתם מוזמנים, אוקיי? ואנחנו עונים על כל השאלות בשידורים האלה. אוקיי, דבר נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, ליווי, תמיכה והדרכה צמודה. אם הצטרפתם, אתם לא עושים את זה לבד חברים. אוקיי? קודם כל, מי שהזמין אתכם, נקרא החונך האישי שלכם, נותן לחסות שלכם, הוא מלווה אתכם ומדריך אתכם באופן צמוד.
עכשיו, אם הוא חדש בעצמו בחברה, יכול להיות שהוא יצטרף לפני שבוע או לפני שבועיים, אז אתם בעצם מקבלים הדרכה וליווי ממי שצרף אותו. זאת אומרת, יש שרשרת של אנשים שיכולים לעזור לכם. בנוסף לזה, יש לנו מדי יום, אוקיי? היום היה לנו בשעה 12 שאלות ותשובות. בשעה 6 בערב היה אימון עסקי מדהים עם אחד מאנשי הצוות שלנו, יונתן כסיף, שנתן אימון באמת, באמת, שתקשיבו, אנשים משלמים על האימונים האלה אלפי שקלים בחוץ. בסדר? ביום חמישי הקרוב אני אעביר אימון בשעה 6. אז זאת אומרת, אנחנו כל יום, יש לנו פעילות ענפה. אז זה מאוד מאוד חשוב, כמו שאתם רואים כאן בתמונות, כנסים בארץ, בחול, אנחנו נוסעים, אנחנו מבלים ביחד, יש פה קהילה מדהימה, יוצאת דופן. כמה מילים על מחלקת הטראבל, למרות שהיא פחות רלוונטית, פחות רלוונטית בימים אלה. לאריקס יש מחלקה שנקראת טראבל, טיסות, בתי מלון, הפלגות, קרוזים, Airbnb, אטרקציות, הכל, במחירים הכי זולים שאתם יכולים למצוא ברשת היום. עכשיו, אל תחפשו אריקס טראבל בגוגל, כי לא תקבלו אותו. זה סגור לזכיינים ולקוחות בלבד. אוקיי? ואריקס מתחייבת למחירים הזולים ביותר. אני שוב פעם אומרת, אני לא מרחיבה על זה בגלל רוח התקופה, מי שירצה לקבל גם על זה אינפורמציה, מוזמן לקבל. אז הצעה מיוחדת ברוח התקופה. קודם כל, איך מתחילים? בוחרים ומזמינים מוצרים, חבילה לשימוש אישי. זה דבר ראשון, פעולה ראשונה שעושים. פעולה שנייה, מגדירים הזמנה חודשית אוטומטית, מה שדיברנו על 100 נקודות. אחרי זה אתם עוברים הדרכה לזכיין חדש, ואתם בונים תוכנית עבודה אישית יחד עם החונך האישי שלכם. אנחנו לא נותנים לכם לעשות שום דבר לבד, חברים. חשוב מאוד שתבינו שאנחנו מלווים אתכם בכל צעד. לאחר מכן יוצאים לשני מסלולים במקביל. אחד זה למידה, כי יש פה מלא מה ללמוד, כמו בכל עסק חדש שמקימים. יש פה לימוד על המוצרים, על התוכנית תגמול, על איך עובדים, על איך מזמינים אנשים וכולי. ובמקביל, אוקיי, אנחנו יוצאים מיידית לפעולה. עכשיו, הלמידה היא גם חניכה על ידי החונך שלכם, אבל גם מתחברים לסיסטם האינטרנטי שלנו. יש לנו בעצם סיסטם אינטרנטי, שזה קבוצה סגורה בפייסבוק, רק לזכיינים, ומי שרוצה לקבל שם הדרכות מתקדמות יותר, וממש להתחבר לסיסטם האינטרנטי, זה בחירה, זה זכות, זה לא חובה, אוקיי? זה עלות של 150 שקלים בחודש, לא חייבים, זה רק מי שרוצה, ואפשר גם בהמשך להחליט אם רוצים, בסדר? מה עוד אומרים כאן? כן. אם מתי יש הדרכה לתוכנית התגמול, אנחנו נפרסם. האם אפשר דוגמאות של מחירים? אני לא אכנס כרגע למחירים, כי זה מאוד תלוי. אם קונים מוצר אחד, קונים שניים, יש חבילות, אז אני לא רוצה סתם לתת לכם דוגמאות. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, לעשות רגע פאוזה ולהגיד לכם שמחר בערב, אוקיי, מחר, יום רביעי בערב, בשעה 7:30 בערב, הולך להיות אירוע יוצא דופן. אוקיי, אנחנו ביום ראשון שעבר עשינו אירוע ראשון אינטרנטי של שעתיים עם המון המון תוכן וערך, והיו לנו קרוב ל-300 אנשים בשידור זום, אוקיי, שמארץ ומהעולם, וזו הייתה הצלחה מסחררת. בעקבות השידור הזה קיבלנו פשוט ים של פניות שאנשים רוצים שנעשה עוד אחד. אז אנחנו מחר בערב, אוקיי, בין השעות 7:30 ל-9:30, הולך להיות אירוע שהוא אחד מסדרה של אירועים, כי אנחנו עכשיו נעשה כמעט כל שבוע אירוע כזה, בעקבות הביקוש באמת, וזה חלק מסדרת אירועים בינלאומיים שאריקס עושה, תחת הכותרת We are together. אנחנו ביחד עוברים את התקופה הזאת. ואתם הולכים לשמוע שם את באמת, את הלידרים שמובילים כאן את המיזם בישראל, את אריאלה ויאיר טל, שהם הביאו את אריקס לישראל, שהם זוג שעושים את העסק הזה, והם הלב והנשמה של העסק הזה, שפשוט, אין לי הרבה מילים, אני לא תמיד מוצאת את המילים איך לדבר עליהם, אבל אני ברת מזל שהם חשפו אותי למיזם הזה, ואנחנו עובדים צמוד, ועושים עבודה מופלאה. אתם הולכים לשמוע איש מקצוע שידבר על המוצרים וירחיב עליהם, אוקיי? ארתורו גייפמן, שהוא טכנולוג מזון, והוא מכיר את המוצרים לפני ולפנים, הוא עשה הכשרה אצל דוקטור רי סטרנד בארצות הברית, הוא פשוט, פשוט מדהים. יש את יונתן כסיף שהעביר היום אימון, שגם הוא יזם, איש עסקים, סופר, מאמן, שהוא גם כן הולך להעביר סשן. יש לנו את רוני שובל טסלר, שהיא אחת הלידריות כאן שמובילות בחברה, וגם היא הולכת לתת סשן,
וגם אני בצניעותי אומר שגם אני אהיה חלק מהאירוע הזה, וגם אני אעביר סשן מנטלי, אוקיי, שקשור בתוך העשייה שלנו. אז אחד, אני מזמינה את כולכם להיות שם, אוקיי? אל תחמיצו את זה. שתיים, אני אומרת לכם, תזמינו אנשים. תזמינו אנשים, זה מאוד קל היום, לשלוח לינק לבן אדם ולהגיד לו, תבוא מחר בשבע וחצי. אתם הולכים לקבל ים של ערך, בלי קשר, אם תחליטו להצטרף לאריקס או לא תחליטו להצטרף לאריקס. אתם הולכים לקבל ערך לחיים שלכם. אז זה חשוב מאוד. הלינק מפורסם, דוד, הוא מפורסם בקבוצה שלנו. יש לנו גם קבוצה בפייסבוק שנקראת קורונה, יוצרים קהילה כלכלית שיתופית, שאני רואה שיש כאן אנשים בלייב, בקבוצה הזאת, ומגיבים כאן עכשיו. אז גם בקבוצה שם, אנחנו נפרסם את את הלינק, ואתם מוזמנים להצטרף לקבוצה הזו. אוקיי, תבקשו ממי שהזמין אתכם, לצרף אתכם לקבוצה הזו, כי יש שם כל הזמן את כל השידורים שלנו. גם עכשיו אנחנו משדרים את זה במקביל בלייב, ואז ההקלטות נשארות בקבוצה, ואפשר לחזור ולצפות בתוכן. אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, חברים, מה הצעד הבא? אחד, יש כאן כמה אופציות. אחד, אתה אומר, נדלקתי על הרעיון, אני רוצה להירשם, תפנו לבן אדם שהזמין אתכם, יתקח לכם פרטים, תזמינו חבילה ותירשמו. האופציה השנייה, מעניין אותי מאוד, אחרי יש לי שאלות נוספות, אין שום בעיה, מחר בשעה 12 בצהריים, שאלות ותשובות על כל השאלות שיש לכם. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו מחר, וכמובן לפנות לבן אדם שחשף אתכם. שלוש, לא מעניין אותי העסק, אבל אני מעוניין להזמין מוצרים, אין בעיה, אנחנו נשמח שתהיו לקוחות שלנו, תפנו לאדם שהזמין אתכם, הוא יעשה לכם הזמנה של מוצרים, ותיהנו מהמוצרים, ואולי בהמשך נפגוש אתכם שוב. וארבע, אתם אומרים, לא מעניין אותי, אבל תודה על ההזדמנות, הייתם נחמדים, איזה כיף היה איתכם, וזה זה גם בסדר. כל תשובה מבורכת. אנחנו כאן באמת לא כדי לשכנע אתכם. אנחנו כאן כדי לשים את ההזדמנות על השולחן, לפתוח בפניכם את הדלת, אוקיי? לראות שאפשר לעשות את זה אחרת. אני אומרת לכם, אני כמעט שנתיים פה, אני ברת מזל שנחשפתי למיזם הזה. ועוד אנשים שנמצאים כאן על הזום, ואנשים שנמצאים איתנו יגידו לכם את אותם מילים, כי יש פה קהילה יוצא דופן, יוצא דופן. אבל אני לא אכביר במילים, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהשתתפתם, אני מאחלת לכולנו ימים בריאים, ימים טובים, אוקיי? ולא משנה מה תחליטו, תגידו תמיד כן להזדמנויות, תבואו פתוחים, כי אי אפשר לדעת, אתם יודעים מה יתפוס אתכם. אז אם יש איזה מישהו כאן איזושהי שאלה דחופה, הוא יכול לכתוב לי בצ'אט, או תרימו יד, אני אפתח לכם את המיקרופון כדי שתשאלו. בואו נראה אם יש כאן משהו בצ'אט. אני לא זוכרת אם זה באותו קישור, צריך לראות את זה, בסדר? אני חושבת שכן, אני לא זוכרת. תודה רבה חברים, תודה רבה שהייתם כאן איתי. אני הייתי אילנית בנקסס, אוהבת אתכם, שיהיה לילה טוב. ונתראה בשידורים הקרובים.